טוב, חייבת להראות לכם מה עשיתי לבינתיים, כדי שתוכלו לראות אחר כך את ההמשך. אז קצת גילחתי, קצת חפרתי, בעזרת הסכינה המהממת הזאת, מי שהמציא אותה גאון, ועוד מעט תראו את ההמשך. טוב, מרחתי את השלב הסופי, קבלו. צריכים לראות מה קורה כאן? את הלהבה שיש כאן? קבלו פה, רגע, רגע, אני אזיז אותה טיפה. אתם רואים את המעברים מצהוב לכתום, לוורוד, לאדום? הולך להיות פה שמח. תמתינו. טוב, אתם מקבלים? תראו מה קרה פה. תראו את השמש. ממש, לבה, להבה. תראו, תראו מה הולך פה. מה את אומרת? תקרבי להם, ספרי להם מי, מה, מו, כמה את מרוצה. מהמם. אוהבת? מאוד. לי אמרה שהשיער שלה לא יתבהר מעולם. אז אין דבר כזה אי אפשר, רק תבקשו. ביי.